שלום לכם, קוראים לי אודי, ואני עוסק בתחום המזוג אוויר. אני רוצה לספר לכם היום על נושא הבטיחות. לאחרונה ראינו מזגנים שנופלים, ולמזלנו זה לא נגמר בחיי אדם. אבל המזגן הוא מזגן, הוא דבר שהוא כבד, יכול להגיע בין 60 ל-80 קילו ליחידות החיצוניות, ואפילו יש גם יותר, 100, 120 וכו'. אם אנחנו לא מפשיבים את המזגנים על מתקנים שנקראים ברזל מגולבן, ואם אנחנו לא מעדכים אותם לקירות עם עוגנים מיוחדים שנועדו אך ורק לדברים האלה, המשקלים שהמזגנים נושאים הם משקלים כבדים מאוד, ואם אנשים מתקינים את המזגנים, את אותם מתקנים, גם שהמתקן הוא יכול להיות מגולבן או תקני, אבל הוא לא מעוגן טוב לקיר, המזגנים פשוט מאוד מתנתקים, לפעמים לא תוך יום ולא תוך יומיים, הם פשוט מאוד משתחררים מהקיר ונופלים למטה. בדרך כלל, מה שתופס ומה שאוחס את המזגן, זו אותו צנרת נחושת שקשורה בין היחידה הפנימית ליחידה החיצונית. אבל אם שמעתם רעש, ואם אתם שומעים שמהמנוע בחוץ יש רעשים מוזרים, תצאו, תבדקו ותראו אם המזגן מעוגן טוב לקיר. אם יש ויברציות, פשוט מאוד תקראו לטכנאי שיבוא ויציל את המזגן. לגבי היחידות הפנימיות, היחידות המיני מרכזיות, ראיתי גם דברים שאנשים שהתקינו את המזגנים לא עם עוגנים נכונים, התקינו את זה עם דיבלים או דברים כאלה. כל מה שמורגן לתקרה ביחידות מיני מרכזיות, אם הוא לא על ידי עוגן פליז, פשוט מאוד, בעת ההרכבה, המזגן תפוס טוב, אבל המזגן עובד עם ויברציה, ואם הוא לא נמצא עם עוגן פליז, הוא יכול להשתחרר לאט לאט לאט, ואז ביום אחד ליפול. כבר קרו מקרים מעולם שמזגנים נפלו, אבל פשוט מאוד, זה לא עלה בחיי אדם. אז אני מבקש שתמיד תבדקו, שמתקינים לכם מזגנים, תראו שהמזגנים, שיש להם עוגן פליז, שזה דברים שיכולים לשאת את המשקלים של המזגנים.